אצלנו ברדיו המקומי, ברדיו ירושלים ובכל העיר, מחפשים עכשיו את השדרן הנולד הבא. אתמול נבחרו 20 מתמודדים מתוך 60 והתחרות יצאה לדרך. אבנר קירש שלנו לא מפספס הזדמנויות מן הסוג הזה. גם הוא התייצב אתמול ברדיו ירושלים לנסות את מזלו. הנה. לב תלפיות, רחוב האומן 17, אלה ששומעים אותנו. שדר קודם כל צריך להיות אינטליגנט. זה יש לי. ראש יש לך, נכון? אוקיי, צריך לדעת להתבטא. אלה אנשים מיוחדים, אתה יודע, אנשים שאוהבים מיקרופון, אנשים שאוהבים אנשים. אדם פתוח, אדם עם ראש גדול. זה יש לי, לא? יש לך, כן. אז תן לי תוכנית, כמה אנחנו סוגרים? עכשיו. עכשיו אנחנו סוגרים, אתה יודע מה, בוא, תעבור את האודישנים, אוקיי? ואז אנחנו נבדוק את העניין. כך קצת כאן. הרדיו, דבר אליי. שלום לכולם, היום יום ראשון, ה9 באפריל, רדיו ירושלים, 101 FM. או 89.5 FM לאזור בית שמש ומטה יהודה, 101 FM, נקודה תפוז, נקודה סיוע, נקודה זה נראה מפחיד, כל הצוות יושב מולך כמו איזושהי ועדת חקירה, ולך תתחיל עכשיו להראות את הכישורים שלך. היה קצת טאקלים כי התרגשתי מאוד. כמה דופק היה? 152, 3. אתה לא יודע כמה זה מפחיד לקבל בסוף את המיקרופון ליד ולשדר באמת. אנחנו שנים, כל הקריינים יספרו לך שבמשך שנים היו פותחים את המיקרופון והלב, אי אפשר, יש לך הרגשה שאף מילה לא תצא לך מהפה כמו שצריך. הזמן זוכה לעתק מוצא ואני ברדיו, דבר אליי. אני הבנתי שצריך כל מיני כאלה, שלום, ברוכים הבאים, זה עובד עדיין הטריקים האלה? לא, זה טריק של ארץ נהדרת, אבל שדר צריך באמת להוציא את המסר שלו, צריך לסחוף את האנשים. כן, ואנחנו רוצים לקרוא למתמודד הבא, אבנר קירש, קירשנבוים. בוא תתקרב למיקרופון. אני קצת מתרגש, לא הכנתי קטע, אבל... שהמקום הכי מתאים לך לשדר זה ברדיו קניון. אתה יודע כמה אודישנים אני עברתי? אני יכולה להגיד עשרות אודישנים, ומה שחשוב זה לא להתייאש ולא לקבל את הלא כאן כלא מוחלט. להמשיך, לנסות, מי שרוצה יצליח. בוא נסגור את זה, תן כך קצת. סגרנו? סגרנו. שדרנו לה. כוון אותי, החלף לי תחנה טובה, דבר אליי, אוהב אותך, שומע רדיו בקולך, אז רדיו, דבר אליי, דבר אליי, דבר אליי. אני מקווה מאוד שאתה יודעת מה שקורה כאן, עוד פעם, ותשיבי אליי. ומן הרדיו לתל